זה כמו לחמניות חמות נמכר פה. עם מי אנחנו כאן היום? עם טניה. טניה, מה את עושה בחיים? אני עובדת פה בהומלנד, בנדל"ן. למה את בחרת דווקא בתחום הזה? אני אוהבת את התחום, אני כבר 8 שנים עובדת בנדל"ן. זה כמו לחמניות חמות נמכר פה. הכי כיף. האזור הזה כאן בתל אביב? דווקא באזור הזה ובכל תל אביב אנחנו עובדים. איזה עצה הכי טובה אי פעם קיבלת במהלך הקריירה שלך? להיות קודם כל בן אדם ולתת שירות וידע. חווית כישלונות במהלך הדרך? כמובן הרבה, אבל רק למדתי מזה, כי כשאתה צודק אתה לומד מה שאתה בעצם כבר יודע, אבל כשאתה טועה אתה לומד משהו חדש. יש היום המון דיבור על כן לעשות תואר, לא לעשות תואר. את חושבת שזה משהו שחייב היום? אני חושבת שזה משהו שלא חייב היום, כי הרבה אנשים מצליחים בלי. אפילו בניתוח סטטיסטי של שכונת פארק צמרת, 51% אין להם תואר בכלל. אבל תואר דווקא נותן לך משהו יותר מחשבתי. הבסיס זה בעצם, זה עוזר לך המון. מתי עשית את המיליון הראשון שלך? האמת שנה שעברה. את משקיעה את הכסף שלך או שאת נותנת אותו לשבת בבנק? לא, לשבת בבנק זה פחות טוב. הכי טוב זה להשקיע בנדל"ן, או מניות מי שמבין בזה, אבל לא לכל אחד. תודה רבה לך על הרעיון.